Yes. Can I just ask if anyone minds if I... Oh, okay. Okay, would you like me to speak in English? I don't know, I... Yeah. I can... Is that a professional one who translates her? Okay, okay. בסדר גמור. אז שמי רפי לואיס, אני עובד כאן מטעם אוניברסיטת צפון קרוליינה שבשרלוט, שחופרת פה למעשה באופן רציף משנת 2009 ובאופן פחות רציף משנת 2000. אני בנוסף לזה גם חוקר מטעם אוניברסיטת חיפה ומלמד בעוד כמה מקומות, ככה על הדרך. אני הצטרפתי לפרויקט הזה בשנת 2000, שהיה ממש ממש בחיתוליו, אבל החפירה פה, שאנחנו עוד רגע ניכנס אליה, הסיפור שלה לא מתחיל בשנת 2000, הסיפור שלה מתחיל באוגוסט 1975, כחלק ממפעל החפירות הגדול שהיה בירושלים, שכלל חפירות בתוך הרובע היהודי של, של אביגד ושל נחמה ושל פרופסור מזר באזור של, של הכותל והאופל, קיבל על עצמו ההיסטוריון, לא הארכיאולוג, וזה חשוב להדגיש את זה, מגן ברושי, את המשימה לנקות את כל שפחי האפר שהיו צמודים לעיר, לחומה החיצונית של העיר, מהאזור של, של שער יפו, לאורך כל החומה המערבית של ירושלים, זה 220 מטר, עד לפינה הדרום מערבית, ומשם עד לשער ציון. החפירות התנהלו במשך מספר שנים, היה שם, הם התנהלו באופן מאוד מאוד אינטנסיבי, היה שם מילואים בגובה של יותר מ-10 מטר, ונחשפו שם דברים מרתקים, אבל אתם לא שמעתם עליהם יותר מדי, כי הם מעולם לא פרסמו. על מה אתה מדבר? על אזור של גן בוני החומה? כל גן, האזור הזה, כן, כל הטיילת, מה ש... כל הטיילת של גן בוני החומה. כל זה, זו אותה חפירה ארכיאולוגית אדירה. דרך אגב, את גן סאקר, את המילואים של גן סאקר הביאו מהחומר ששם. זאת אומרת, אז אם אתם עוצבים מטבע רומי בגן סאקר, אתם תדעו שמקורו הוא כנראה דווקא מהחפירה הזאת. החפירה לא זכתה לפרסום. הפרויקט הזה היה מאוד מאוד מורכב, וברושי לא, בוא נגיד שהוא לא היה התכונן אליו כמו שצריך. סיבות כאלה ואחרות. גם את החפירות האחרות שנעשו על ידי הארכיאולוגים הם לא פורסמו עד לאחרונה. עכשיו יש שם כאלה, זה שכתוב, יש שם... עכשיו יש שלטים, כן. תמונה... זה הדברים שנעשו בעקבות שמעון גיבסון, שאיתו אני עובד פה בחפירה הזאת, הוא היה... הוא התחיל, הוא התחיל לעבוד בחפירה של ברושי כשהוא היה בן 14, והוא סיים את העבודה עם ברושי כשהוא התגייס לצבא. מה שהיה לנו במשך שנים זה זיכרונות של ילד בן 14, לא ידענו אפילו איפה החומר של החפירות, איפה הממצאים, איפה הוא הוחסן. בסופו של דבר, בעזרתה של ארכיאולוגית אחרת, יאנה, שחופרת בעיר דוד, שנשואה לבחור ארמני, הצלחנו לאתר ארגזי עץ גדולים, ארגזי תה כאלה, ובתוכם כל הממצאים והמסמכים מהחפירות של ברושי. זה לקח לנו 30... הם היו בתוך מרתף של המוזיאון הארמני, בהר ציון. זו הייתה עבודה של... זה היה בעצם 35 שנה של ממש סיפור בלשי, לאן נעלמו הדברים. חלק מהחרסים שלא מוינו דרך אגב, נמצאו במה שמכונה הכלא של ישו, בסדר? של הארמנים? של הארמנים, בתוך הכנסייה הארמנית, מהמאה ה-12, ממש בתוך הגרוטו של הכנסייה, שם היו ערימות של שקים שהתפרקו לחלוטין, שם מצאנו גם חלק מהחומר, וחלק מהמטבעות ספציפית של השטח הזה היו ברשות העתיקות, מעל 640 מטבעות, אז היה קצת אינפורמציה. המטרה שלנו היא לחבר את החלקים ביחד. בעצם, אם זה חפירה של ברושי. ברושי, לא היה לו מקום לאחסן, הוא ביקש טובה. במבנה הענק הזה שהם בונים שם ולא מסיימים? לא, זה סיפור. לא, בתוך הרובע. זאת חפירה אחרת של ברושי. אז זה היה בתוך הרובע. זאת חפירה אחרת של ברושי, שהיא גם חלק מהמפעל הזה, שנקראת חפירת בחריף הארמני. עשו שם דברים מרתקים, פרסקאות עם ציורים של בעלי חיים. מול איפה שהעמדה, מול העמדה. ראינו שם, הם עושים את השיפוץ. אז הפיגומים האלה עומדים ככה כבר הרבה שנים. אז אם היינו נכנסים שם למבנה, היינו רואים פרסקאות על הקיר? לא, אם הייתה, הפרסקאות נמצאים עכשיו במוזיאון הארמני. בואו אני, אנחנו צריכים גם להיכנס לקומפסיה שלנו. בואו באמת, נתקדם קדימה. אני לא ממהר, זה בסדר. גם אנחנו לא. אז בכל מקרה,
המטרה הייתה להביא את הדברים האלה לפרסום, והיה אזור אחד שבאמת לא ידוע עליו שום דבר, מלבד אותם 640 מטריות שהיו ברשות העתיקות, וזה השטח הזה. השטח הזה מכונה שטח אי. שטח מלביעות מאיזה תקופה? מכל התקופה. שתביני, שיותר אני אדבר על מה יש לה, מה אנחנו רואים פה, תביני שבעצם ככה, יש לנו פה את ירושלים מיוצגת בצורה פנטסטית על כל תקופותיה. למעשה ממה שהאדמה שאנחנו עומדים עליה עכשיו והזמן ההווה שלנו עד למאה השמינית לפני הספירה. הצלחנו לשכנע את רשות העתיקות, יותר נכון שימון הצליח לשכנע, אני הייתי עוד אז בן 22, להתחיל לחפור פה בנקודה הזאת, בעצם לחזור ולחפור את מה שברושי חפר. עכשיו שימו לב, אתם רואים את הבלגן הזה פה סביבנו, אין פה, החפירה פה היא לא מסודרת באיזושהי רשת של, של ריבועים. אנחנו בעצם פה, יש לנו פה אלמנטים ארכיטקטוניים מסוימים, קירות של מבנים שנחשפו ואנחנו מנסים להתחבר אליהם ולהבין אותם. אז מה שעשינו, עשינו שני דברים. פתחנו סדרה של ריבועים, ריבועי חפירה, מסביב לאותם מבנים שברושי כבר חפר ואנחנו לא ידענו מה הם ומי הם, ולתת להם שם, לתת להם תקופה, זה דבר אחד. מצד שני, אתם רואים את הריבועים האלה, יש פה מין נגטיב של שני ריבועי חפירה, פה מצד שמאל. חפרנו, ברושי השאיר לנו קירות ברוחב של מעל מטר, פשוט מאוד, חפרנו בתוך החפירה של ברושי. וכך אנחנו קיבלנו את אותו רצף, מה שאנחנו קוראים סטרטיגרפי, או רצף של תקופות, שברושי חפר. עכשיו, קצת על המקום והייחוד שלו. קודם כל, איפה אנחנו נמצאים? המקום הזה לא זכה סתם לשם השער היובי. במשך שנים התווכחו אם באמת היה פה שער, או ששם היה פה רק מגדל ימי ביניימי. על המגדל בימי ביניימי אף אחד לא התווכח. אתם יכולים לראות שם, בולט מתוך קו החומה, זאת היא רק הפינה הדרום-מזרחית שלו. זה אחד המגדלים היובים. זה אחד המגדלים היובים, אבל זה למעשה המגדל היובי הגדול ביותר. המידות שלו זה 22 עד 22 מטר. אם תעברו את החומה, תראו את החלק המשמעותי שלו. ברושי, בזמן החפירות, מצא פה את הכתובת הגדולה ביותר שנמצאה בירושלים, שמתארת את מפעל הבנייה של הנכד של סלאח א-דין, הנכד של האח של סלאח א-דין, אל מלק אל מועתם עיסא, שבנה את חומות ירושלים והרס אותם במו ידיו ב-1219, על מנת לא להפקיד אותם, את ירושלים המבוצרת בידי הצלבנים, שאח שלו כן, בעצם מסר לירושלים, איזה מין... קומבינות פוליטיות היו גם אז, ואני לא רוצה להיכנס לענייני קדושתה של ירושלים באסלאם ובנצרות. מה היה כתוב בכתובת? הכתובת מתארת את מפעל הבנייה בשורה האחרונה, ובארבעת השורות לפניה את כל התארים, 24 תארים של מלך מועתם עיסא, כמה יפה וכמה מגניב וכמה גדול הוא היה. המקום נהרס ב-1219, החומות נהרסו ב-1219, אני חושב שהם סיים לבנות אותם 7 שנים. איפה נמצא הכתובת? הכתובת, אז ככה, אז מציאת הכתובת ובכלל למה חפירה פה? למה בכלל חפרו פה? היה איזשהו, בעיית החנייה בירושלים זה לא דבר חדש, אוקיי? זה לא, זה היה קיים כבר, כן, גם זה היה לנו פה. לא כמו בתל אביב, אבל ספציפית פה באזור בעיר העתיקה, עכשיו אם יש פה כמה אנשים שעוסקים בהדרכות ומורים. חד משמעי. אז אין פה חנייה, פשוט אין פה חנייה. וזו הייתה בעיה שכבר הבינו אותה בשנות ה-70, והדרך להתמודד איתה, וכמה מתושבי הרובע מחכים שזה יקרה עד להיום, זה, האמת היא, זה לא ירד מהפרק, הוא בעצם, הם רואים את אותו כביש שפה, לחבר אותו, לפרוץ את החומה, ולפתוח שער תת-קרקעי לחניון תת-קרקעי גדול, שיהיה מתחת לרובע היהודי, ובעצם לפתור... מצוקת החנייה. מצוקת חנייה בערך לשבועיים. אלה הם כן המצאו את הקברים היהודיים. רגע, רגע, רגע. הייתה להם בעיה קצת יותר רצינית אפילו מקברים יהודיים, כי הבולדוזרים הגיעו, והבולדוזרים ניסו לפרוץ בדרך, אבל שוב, האדמה הייתה בגובה שלנו פחות או יותר, אנחנו עומדים בה. הבולדוזר התחיל לעבוד, ועד לפני שנה יכולנו ממש לראות את המקום שבו הוא נסע. הוא למעשה נסע, התנגש במשהו, חזר חזרה, לקח קצת ימינה, נסע ושוב התנגש במשהו. המשהו הזה שהוא התנגש בו, זה המגדל, מגדל הימי ביניימי. ראו מגדל ימי ביניימי, עכשיו תסתכלו עליו, אתם רואים שחלק מהאבנים יש סיטוט שוליים. הוריוני. לא ידעו שום דבר על ימי הביניים, אז אמרו ישר, או יופי, יש לנו פה אבנים של הורדוס, בוא נביא ארכיאולוג גדול שמבין בהורדוס, הביאו את אהוד נצר.
אהוד נצר הגיע לפה, הוא לא היה אז כזה, עוד כזה ידוע, אבל הוא כבר יצא לו לעבוד בהרודיון ובמקומות אחרים, והביא אותו, והוא ישר אמר להם, זה לא הורדוס ולא בטיח, זה מגדל ימי ביניימי. אז הביאו, במקום להביא ארכיאולוג של תקופתו של הורדוס, הביאו היסטוריון של תקופתו של הורדוס, והוא חפר במקום הזה, וזה ברושי. בעצם ברושי שניהל את, עד לפני 10 שנים את, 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 את היכל הספר. בסדר? ההתמחות שלו היא, היא במגילות קומראן, לא בארכיאולוגיה. חפרו פה באוגוסט 1975 במשך חודש, ואז קמה צעקה גדולה בעולם. אחת, יונסקו, האום, גילה שהולכים לפרוץ, לשנות את הסטטוס קוו של ירושלים ולפרוץ שער חדש בחומות. לא אהבו את זה, ובנוסף לזה הייתה פה המון המון ארכיאולוגיה שהתרגמה בסופו של דבר להמון המון כסף שהעירייה או המדינה צריכה להשקיע. זאת אומרת, אם רוצים באמת לפתוח פה את השער, צריך לחפור את המקום הזה ובצורה בצורה יסודית, וזה היה די מאוד, די ברור שזה צריך לקרות. אנחנו חזרנו לפה בשנת 2000, אוניברסיטת צפון קרוליינה. זאת החפירה היחידה שאתם תמצאו בירושלים, שהיא חפירה, מה שנקרא, חפירה אקדמית, שמתעסקת בארכיאולוגיה גרדה, ולא קשורה לאיזשהו פרויקט פיתוח. זאת אומרת, למרות שהתוכנית של פריצת השער עוד לא התבטלה, היא עדיין קיימת בתוכנית אב של, של העיר, העבודה שלנו פה היא עבודה מדעית, אנחנו לא תלויים באיזשהו מנהל פרויקט שלוחץ עלינו, אנחנו יכולים לעשות פה את העבודה על פי סדר העבודה שאנחנו מבצעים. עכשיו, מדברים על, לפני שאנחנו נרד למטה, אני רוצה להראות, להסב את תשומת לבכם לנקודה מעניינת שרואים מפה ולא כל כך נוכל לראות אותה מלמעלה. אתם רואים את הכתם השחור הזה ששם על, על החתך בין שני הריבועים? אתם רואים כתם, כתם אדמה כמו כאילו מישהו הדליק שם מדורה? זה שרידים של, של שכבת אדמה בגובה של 40 סנטימטר, שכולה הייתה אפר, אפר מדורות, עץ שרוף. עץ שרוף שהשתמר בגובה של 40 סנטימטר. עכשיו תחשבו, אתם תדליקו עכשיו את מדורת הלג בעומר הכי גדולה שאתם יכולים להעלות על דעתכם. כמה בסופו של דבר אפר יישאר מתוך המדורה הזאת? מילימטרים, מילימטרים בודדים. פה אנחנו מצאנו 40 סנטימטרים של אפר. בחפירה החדשה שלנו, ובתוכם ראשי חצים ומטבעות, מטבעות ימי ביניימים, מוקדמים מאוד. וככל הנראה, מה שהשכבה הזאת מייצגת, את הניסיון פריצה של הצלבנים במסע הצלב הראשון לתוך ירושלים. הם בזמנו, הם ניסו משני מקומות, הם ניסו בשלב השני של המצור, מהאזור של, של, שער, של שער הפרחים, בצד אחד, ומצד שני, הם ניסו פה הצרפתים, ריימונד מסן ז'יל ניסה פה עם מגדל מצור נוסף, מגדל מצור אדיר. אנחנו יודעים שמבחינה טופוגרפית, השחזור הטופוגרפי שאנחנו עושים פה, זאת למעשה הנקודה היחידה שבה אפשר לקרב בצורה נוחה מגדל מצור לאזור, לאזור השער. למה דווקא לפרוץ מפה? כי מבחינת המיקום שלנו, אנחנו עומדים, החפירה שלנו ממוקמת בדיוק בקצה הקרדו. אנחנו נמצאים בקצה הקרדו, מקום שבו עמד השער המסורתי של, של ירושלים. התעלה הזאת שאתם רואים בגבול החפירה שלנו, היא למעשה חפיר ימי ביניים. מה, זה חפיר? זה חפיר. אתם, כשאנחנו ניכנס פנימה עוד רגע, אתם תראו שכל השכובות נטויות בכיוון הנגדי. במקום אנחנו על מדרון ההר, אנחנו נצפה שכל השכובות האדמה ילכו יחד עם המדרון. פה ההפך, פה היה בור ושכבות מילאו את זה פנימה. אתה מדבר על זה? כן, פה, ממש התעלה הזאת שם. אוקיי. אנחנו נעבור, נלך, נלך לאורכה, יש חפיר ימי ביניימי, אולי אפילו יש שער קדום לשער היובי שנמצא מתחת לדרך הזאת. האבנים שאתם רואים שם הם שרידים של אותו מגדל, שבזמנו ברושי מצא אותם, הוא מצא את האבנים בתוך החפיר, הוא לא הבין שזה חפיר ימי ביניימי. כשהקימו את, אותו, את הגן שאנחנו עומדים בו, הגן היפהפה שאנחנו עומדים בו עכשיו, ואת כל ההמשך בעצם, אז, אז העירייה פשוט מאוד דחפה את מערום האבנים הזה לשם, והצליחה לקבור, לקבור את החלק השלישי של אותה כתובת שדיברתי עליהם קודם, שעדיין קבור איפשהו בתוך אדמת האבנים, נמצאת שם. אתם תלכו למוזיאון ישראל, אתם תראו את הכתובת כולה, בסדר? היא נמצאת שם,
תשימו לב שהחלק השלישי שלה הוא מגבס, הוא לא מאבן, והוא שוחזר על בסיס של צילומים שהיו לנו. גם את שני החלקים האחרים של הכתובת לקח לנו 30 שנה למצוא, ובסופו של דבר מצאנו אותם בשדה מאחורי מוזיאון רוקפלר. אז בעצם הכתובת הגדולה ביותר שנמצאה בירושלים. בואו ניכנס לתוך שטח החפירה עצמו, נעשה לכם סיבוב, אני אדבר איתכם על ה...